بذكرني بطفولتي اللي كنت ألعب وألهو فيها مع آبائي، مع أمي وأبوي لما كنا في موسم الحصيد والحراث في الأراضي اللي صودرت وبنى عليها المستوطنات. وكان في هذا الوقت تقريبا يعني في شهر 5 و6 كنا بنروح نحصد الحصيدات، بنقعد تحت شجراتنا اللي موجودة اليوم وما بقدر أنا أدخل عليها. ב-1979 הורה בג"ץ למדינה להפסיק להשתמש בצווים צבאיים כדי לתפוס אדמות פלסטיניות פרטיות עבור ההתנחלויות. על מנת להמשיך במפעל ההתנחלויות, נאלצה המדינה למצוא דרך אחרת לתפיסת קרקעות. ואכן, המדינה מצאה טריקים משפטיים שיאפשרו לה להעביר אדמות מידיים פלסטיניות לידיים ישראליות. מדינת ישראל כבשה את הגדה המערבית בשנת 1967. מאז, במשך למעלה מ4 עשורים, אנחנו שינינו כמעט כל דבר חקיקה שחל על השטח. אנחנו הכנסנו חקיקה חדשה, אנחנו שינינו חקיקה ישנה, אבל בדבר אחד לא נגענו. דווקא באחד החוקים הישנים ביותר, העתיקים ביותר, האנכרוניסטיים ביותר, שחלים בגדה המערבית, והוא חוק עוד מהתקופה העות'מאנית, לא מהירדנית ואפילו לא מהבריטית, מהתקופה העות'מאנית, חוק הקרקעות העות'מאני שנחקק ב-1858. סעיף 78 בחוק הקרקעות העות'מאני אפשר לשלטון לתפוס קרקע חקלאית שלא עובדה במשך כמה שנים רצופות. כך, כאשר חקלאי לא איבד את אדמתו, יכול היה השלטון להעבירה לחקלאי אחר. מטרת החוק הייתה לעודד את עיבוד הקרקע כדי לאפשר גביית מיסים מרבית. ישראל מתחה את גבולות המושג קרקע לא מעובדת כדי שתוכל להכריז עליה כאדמת מדינה. במקביל, היא הקשתה על החקלאים הפלסטינים להגיע לאדמתם ולאבד אותה. בדרך זו, הצליחה המדינה להכריז על 16% משטח הגדה כאדמות מדינה, כמעט כולן הוקצו להתנחלויות. כך, הפכה ישראל חוק שנועד לעודד חקלאות מקומית לכלי לתפיסת אדמות פלסטיניות לטובת מפעל ההתנחלויות. شو يعني الدولة؟ يعني الدولة هي يعني أحسن من أصحابها؟ مش أحسن من أصحابها. يعني الدولة بتيجي تطلع من دار كل هذا ملك دولة. بتيجي تاخذ أولاد كل هذول للدولة. كيف يعني ملك دولة؟ كانت عندنا حكومة بريطانيا مثلا، احنا حكمتنا بريطانيا، حكمتنا تركيا، الانجليز يعني حكمونا، يعني بكوا الاختياريه يخربونا، ما كانوش هذا ملك دوله ولا اخذوها. الاردن كانت مثلا حكمتنا احنا، تحت حكم الاردن مضينا فتره، ما جوش كانوا هذا ملك دوله واخذوا ارض. ليش اسرائيل مثلا تيجي تقول هذه ملك دوله واحنا بدنا اياها؟ مش عارف انا، مش عارف شو القوانين تبعاتهم، مش عارف شو الحكم تبعهم. במקרה של אדמות הכפר בילעין, בנוסף לשימוש בחוק העות'מאני, השתמשה המדינה בשיטה בעייתית אפילו יותר. השיטה זכתה לכינוי העסקה הסיבובית. העסקה הסיבובית היא שיטה להכריז על אדמות כאדמות מדינה שלא מן הטעם של סעיף 78 לחוק הקרקעות העות'מאני. העסקה הסיבובית עובדת כך: פונה ישראלי לרשויות ואומר, ראו, אני רכשתי אדמה מסוימת מפלסטינים. אני מבקש לשמור את העובדה שרכשתי את האדמה הזו בסוד, משום שאחרת יפגעו באותו פלסטיני. אבל כדי לממש את הרכישה שלי, אני מבקש מכם, מהמדינה, לנהל עבורי את האדמה שאני רכשתי. המפקד הצבאי מכריז על הקרקע כקרקע המדינה, ואחר כך מקצה אותה חזרה לישראלי שטען שהוא רכש אותה לשימושו. אף אחד לא בדק האם הוא באמת רכש אותה. אף אחד לא בדק האם הוא רכש אותה ממי שבאמת הוא הבעלים של הקרקע. יכול להיות שהוא רכש אותה מאיזה איש שרימה אותו בכלל. לכן כל ההליך הזה הוא הליך שכל כולו גזל. בבילעין, קרוב ל-200 משפחות, יש להם זכויות, או טוענות שיש להם זכויות, בקרקעות שמעבר לגדר ההפרדה. עכשיו, אם מישהו טוען שהוא רכש אותם, הוא היה צריך לרכוש מ-200 משפחות. זה לא הגיוני, זה לא סביר, זה גם לא קרה. لو يدفعوا لي ثكل الأرض ذهب ببيعهاش، ذهب يعني يحطوا فيها ذهب ثكلها ببيعهاش، وهذا كله افتراء، يعني كل بيع وما بيع هذا كله حكي فاضي يعني كذب. أنا مثلا بدي أبيع لليهود، مش بدي أمضي أوراق، مش بدك تلسني أمضي أوراق أوقع لهم، يجيبوا التوقيع تبعي. על חלק מהאדמות שנלקחו מבילעין הוקמו מספר שכונות במודיעין עילית, וביניהן שכונת מתתיהו מזרח. בתחילה ניסו התושבים לערער על ההכרזה על אדמותיהם כאדמות מדינה, בטענה שמעולם לא הפסיקו לאבד אותן.
משנחשפה העסקה הסיבובית, הפכה טענה זו ללא רלוונטית, והתושבים עתרו לבג"ץ. בינתיים נבנתה על אדמותיהם באופן בלתי חוקי שכונת מתתיהו מזרח, בלי שתוכנית המתאר שלה אושרה. לאחר שאכלוס השכונה החל, אישרה מועצת התכנון במנהל האזרחי את הבנייה. רק בשלב זה פסק בג"ץ בעתירת התושבים. השופטים ציינו כי ייתכן שנפלו כשלים בהליכי ההכרזה, אך קבעו כי לאחר 15 שנה לא ניתן לדעת מה בדיוק אירע. בנוסף קבעו השופטים שכיוון שרוכשי הדירות לא היו מעורבים בעסקה הסיבובית, אסור לפגוע בזכויותיהם. أنا سألت مستوطن باش اشتريت السكنة تاعتك؟ قال لي $500,000. قلت له أوكي، إذا بدك تشتري في القدس نفس السكنة اللي اشتريتها أنا في حفصيبة على أرض بلين، إذا بدك تشتريها في القدس أو في ابن برك قديش تسوى؟ قال لي كثير مصاري، ملايين ملايين. طب بتعرف ليش أنت اشتريتها مثلا ب500,000؟ ليش أنت اشتريتها ب500,000؟ قال أنا بعيدة عن مركز المدينة، بعيدة عن يعني. قلت له لا، مش هذا السبب، مش هذا السبب انه بعيدة، السبب انه الارض اللي انت اشتريت فيها السكنة تاعتك هاي اخذوها ببلاش،